אז שלום לכם, תודה ליאלי שהזמנת אותי. אני מהבוקר יושבת פה ורושמת כמו סטודנטית שנה א', כי אני לומדת כל כך הרבה ואני בדיכאון עמוק. אני באמת אומרת שהיום הזה הכניס אותי לדיכאון עמוק. עכשיו, פרוזק? כן, אוקיי, טוב. טוב, אז אני שמחה שהשמאל האמוני קיים, כי זה אומר שאני, כששואלים אותי את מהציונות הדתית, אז אני אומרת לא, כבר לא. נולדתי, אני מהשמאל האמוני, יש לי עכשיו שם, ברוך השם. תראו, אני לא יודעת אם יש לי כל כך הרבה מה לחדש לכם. אני פה יותר כאילו הסימבוליקה של זה שאני עומדת פה, הרבנית, אני מוסמכת לרבנות אורתודוקסית, יש היום דבר כזה. עם הכיסוי ראש שלי, וזה סטייל סונר מלך. זה הסטייל שלה, לא? לא, זה אותו. אוקיי. בלי השוואות, טוב. אז אני אומרת, עצם העובדה שאני פה, אני לא יודעת, אין לי פה איזשהו דתומטר, אבל יש לי הרגשה שאני כאילו היהודייה הדתית היחידה בכנס הזה. אז אני פה בעצם כדי להגיד לכם שיש יהדות אחרת. זהו. בהתחלה, האמצע והסוף. כן. עכשיו, כל מה שאני אגיד, יש לי איזה 6, 7 נקודות להגיד לכם, זה הכל תחת הכותרת הזאת. אני 50 שנה במאבק של עבודה על יהדות אחרת. אני נולדתי למשפחה של מה שהיה אז הציונות הדתית, קדם 67, כן, שהתפיסה הייתה לגמרי שונה, והמהפך הזה שעברה הציונות הדתית בעקבות, זה בא לידי מימוש אחרי 73. כשקרסה הציונות החילונית, פתאום גוש אמונים תפס את מרכז הבמה ואמר, אנחנו נכתיב, ועד היום זה מה שהם עושים. אז כלומר, מיעוט נחוש בקרב רוב מבולבל, יכול להצליח. הנה, עובדה, זה קורה. זה בעיה, זאת אומרת, אנחנו כל היום שומעים איך האבנגליסטים מצליחים לייצר קואליציה מאוד, מגורמים שונים, אבל הקואליציה הזאת היא כנראה מאוד קוהרנטית בפנים, בעומק. והשאלה היא, האם אנחנו מצליחים לייצר משהו שהוא קוהרנטי בעומק, שמחבר את האינטרסים של קבוצות שונות למען מדינה וחברה דמוקרטית. זאת השאלה. אני חושבת שזו המשימה הגדולה שלנו. אז אני אתחיל מנקודה שנראית לי מאוד חשובה. קצת נגעו בזה בהתחלה. אני חושבת שאחת הבעיות שלנו זה שאנחנו שמנו בצד את הנושא הדתי, משום שכל המהלך הדמוקרטי, הוא התחיל אחרת, הוא התחיל כמהלך של נוצרים דתיים באירופה, אבל הוא הפך להיות למהלך מחולן לחלוטין. והתוצאה היא שרוב ההתרחשויות בשדה הדמוקרטי הן לא בשפה דתית, הן אפילו מפנות עורף לדתיות. ואני אומרת, צריך לדבר על חילון המרחב הציבורי, זה נכון, אבל זה שאנחנו מתנכרים לדיבור בשפה דתית הוא חיסרון מאוד מאוד גדול. אני לא חושבת שאפשר להצליח, בנוסף לכל מה שאתם אמרתם היום, אני חלילה לא מנסה לבטל שום דבר. אני אומרת בנוסף, אני חושבת שכדי להצליח, אנחנו צריכים להוסיף לזה גם את האפשרות לדבר בשפה דתית. בין אם זה בשפה שהנוצרים יעשו את זה באמריקה בשפה דתית נוצרית, אני רוצה לעשות את זה בשפה של תיאולוגיית שחרור יהודית ישראלית. זאת אומרת בשפה שבה אני יכולה לדבר על זכויות כל בני אדם, על שוויון ערך של כל בני אדם שנבראו בצלם אלוהים, שאני יכולה לדבר על זה ממקום אמוני, שאני יכולה לדבר ולהתחרות ומול הניסיון לצייר את הקול הגזעני, האתנוצנטרי, הפשיסטי, לצייר אותו, והפטריארכלי, הקשה, הניסיון לצייר אותו בתור הקול היחידי הלגיטימי של אלוהים. זה מה שיש לאלוהים להגיד, אין לו להגיד משהו אחר. מעולם הוא לא אמר משהו אחר. ובני אדם שדיברו בשם אלוהים, זה מה שהם אמרו, הם אף פעם לא אמרו שום דבר אחר, זה דבר נורא. משם אני יצאתי לפני 50 שנה להחלטה
לעזוב את ירושלים וללכת, שבה נולדתי, ולעבור לירוחם, שזאת כאילו, בשבילי זאת היה מעשה העלייה שלי. ההורים שלי עלו לארץ לבנות ולהיבנות בה, אני עליתי לירוחם כדי לעשות משהו אקטיבי אחר. לא סתם לחתום על עצומות וללכת להפגנות שזה מאוד חשוב, ולעשות כנסים שזה מאוד חשוב, אבל מעבר לזה גם כן לעשות משהו בונה בתוך החברה, שהוא נראה לי מאוד רציני, ואני מאוד גאה לציין שהמהלך הזה של, אני לא יודעת מה, עבודה בעיר מאוד קטנה, הייתה 6,000 תושבים כשאני הגעתי, היום זה 12,000, זה לא מי יודע מה, אבל אני חושבת אפשר להוכיח את ההצלחה של איזשהו מהלך חברתי, שבונה, לא חלילה, אל תדאגו, העיר היא לא שמאלנית או משהו, אבל זאת עיר הרבה יותר מכילה, שהיא מכילה הרבה יותר קולות והרבה יותר פלורליזם, גם דמוגרפי, ואני רואה בזה הצלחה מאוד גדולה. זה קרה מפני שהתנגדתי מאוד למהלך שעשו בני דורי, וזה ללכת לשטחים. אז אני רוצה לדבר על זה שצריך לדבר בשפה דתית, לא רק על, וההתחלה היא בשוויון ערך של כל בני אדם, בזה שאני חברה, נגיד, בעם היהודי או בקולקטיב היהודי ובדת היהודית, אני חברה בזהות הקולקטיבית הזאת, דרך הזהות הקולקטיבית הזאת, אני חווה את הקוסמופוליטיות, את אזרחות העולם, את המחויבות לערכים אוניברסליים של כל בני אדם. וזה, במובן הזה, זה מה שדיברו בזמנו בתנועה הלאומית של איחוד איטליה, אז הם דיברו על זה שהם יושבים על היסודות של ההומניזם, שגם הם היו מאוד גאים להגיד שהוא התגבש באיטליה במוצאי ימי הביניים, הם דיברו על זה שגם כן הפטריוטיות האיטלקית שלהם יושבת על היסודות של זכויות אוניברסליות שהם חווים אותם דרך היותם איטלקיים. אז אני חווה את הערכים האלה דרך היותי יהודייה. ואני 50 שנה אני מנסה כבר לעבוד כמובן עם שכנינו, חברינו הפלסטינים, הם יחוו, הם חווים את אותם ערכים עצמם, ששם אנחנו עומדים ביחד, יש שם תנועה חשובה כזאת, שם אנחנו עובדים ביחד על שותפות של שני עמים בארץ הזאת, דרך הזהות הספציפית של כל אחד משתי הקבוצות האלה, אנחנו משלבים ידיים סביב השותפות בערכים אוניברסליים, ואני עושה את זה כאישה דתייה, ואני מכירה דתיים מדתות אחרות שגם כן הם עושים את זה. עכשיו זה מתחיל בסיפור של ההשפעה הזוועתית של האוונגליזם הנוצרי, כמובן זה כבר דובר על זה היום, הסיפור של ההתנחלויות הוא זוועה, רק בתור קוריוז אני רוצה להגיד לכם, הזכירו פה את הרב ישראל אריאל, מקים מכון המקדש, ובכן נכדתו הודיונה נשואה לנכד שלנו, ורוטמן הוא הדוד שלה מהצד של האימא שלה, הבנתם? זאת אומרת, יש לנו הבן הגדול, הוא עבר ממצפה רמון, שזאת הישיבה שיסדה את מפלגת נועם, כלומר האנטי פמיניסטית ואנטי להטבקית וכולי, והוא ממייסדי אותה ישיבה במצפה רמון, שהם עזבו את דימונה ועברו למצפה רמון, הוא היום גר בעיר דוד. אתם מבינים? הוא ועוד שני בנים נשואים עם משפחותיהם, גרים בעיר דוד. ההוא שנשוי לנכדה של ישראל אריאל, הם גרים תנוח דעתכם בשייח' ג'ראח, שכונת שמעון הצדיק, הכל בסדר. שם העלויות מאוד זולות, כי יש כמובן עמותות שמקבלות מימונים בין היתר מהאוונגליסטים, אבל גם במקביל, אתם יודעים, יש כאילו מאצ'ינג בין זה לבין התקציבים שבאים מממשלות ישראל, וזה לא התחיל מביבי, אוקיי, יש הרבה דברים רעים שאפשר להגיד עליו, אבל אי אפשר לטעון שהכל התחיל ממנו, זה באמת לא נכון. אז כן, אז הם יושבים שם מאוד זול, כי משלמים לעמותה המיישבת וכולי. אתם מבינים? אז זה פשוט נדל"ן נהדר. אז הסיפור של המתנחלים, שזה כרוך בשלטון של אפרטהייד, כלומר שתי מערכות של חוק שונה לאוכלוסיות אתניות שונות, שזה כרוך בגזל שיטתי
של אדמות ומים, שזה כרוך באלימות שיטתית, לא רק מצד המדינה וכוחות הביטחון, אלא גם מצד אזרחים, שכמו שעכשיו שמעתם, כאילו עם הנשק שלהם וכולי, הם עושים הכל ואף אחד לא עוצר אותם. הדברים האלה הם פשוט, אני רוצה להגיד לא שאין פרשנויות כאלה בתוך המחסן העצום שנקרא יהדות. בוודאי שיש, ושמענו היום איך אפשר מתוך המחסן הזה להוציא כל מיני דברים שבעינינו, אני רוצה להגיד, הם זוועתיים. אפשר להוציא דברים כאלה מתוך אני לא צריכה, זה מהמחסן היהודי. אני אומרת שמתוך המחסן היהודי חובתנו היום, מפני שיש לנו מדינה ריבונית, חובתנו היום היא יותר מאשר של אותו אבות אבותיי המסכנים בימי הביניים שהיו קורבנות של פוגרומים, אז טוב, אז אין לי כל כך טענות עליהם למה הם לא לקחו אחריות על אני לא יודעת מה. זה לא המצב שלי. המצב שלי היום זה שיש מדינה ריבונית, ובמדינה הזאת יש לנו כיהודים אחריות לקיים שלטון שמדבר על זה ש36 פעמים בתורה כתוב שאסור לפגוע במה שנקרא גר, והכוונה לא ליהודי שהתגייר, אלא הכוונה לאדם שהוא זר והוא חי איתנו וכולי. זאת אומרת, כל הדברים האלה הם בלתי נסבלים בעיניי, וזה כמובן קשור קשר ישיר, ההחמרה של המצב בגדה עקב המלחמה בעזה וגם בצפון היא לא מקרית, אבל וזה גם קשור למעשים המזעזעים, למעשה הנקמה שאנחנו עושים בעזה, שזה קשור לעוד נקודה שאני רוצה להעיר אותה מנקודת מבט דתית, אני רוצה להיכנס עמוק לוויכוח סביב קריאה פונדמנטליסטית של כתבים עתיקים, שזאת אפשרות שקיימת בכל תרבות אנושית, אוקיי? אפשר תמיד לקרוא כל דבר ולהגיד, אתם יודעים, יהושע בן נון עשה ככה וככה, אז גם אנחנו נעשה ככה וככה. אני רוצה לצאת נגד זה ולהציג מול זה אפשרות דתית שאומרת שההלכה זה מלשון הליכה. הסיבה שהיהדות מחזיקה מעמד זה לא מפני שהיא לא השתנתה, זה בדיוק הפוך. זה מפני שהיא משתנה כל הזמן. רק מה לעשות שהמילה רפורמה קיבלה יחסי ציבור איומים באורתודוקסיה, שתי המילים האלה הם לא מילים מהיהדות, אוקיי? לא רפורמה ולא אורתודוקסיה. אבל ביהדות המכונה האורתודוקסית, המילה רפורמה היא מושמצת מאוד, מפני שהיא הומצאה על ידי יהודים שהתנכרו לפחות בשנים הראשונות שלהם למושג של הלכה וכולי וכולי, אז זה בעיה, אבל בעיקרון היהדות מחזיקה מעמד מפני שהיא כל הזמן משתנה. גם היהדות החרדית דרך אגב, עם כל ההמצאות והחידושים שלה, היא גם משתנה כל הזמן, אף אחד לא עומד במקום. זה רטוריקה פוליטית. לספר לנו סיפור כאילו דת היא משהו נצחי שלא משתנה, זה לא נכון. בני אדם הם נושאים את הדת הזאת, זאת אומרת דת מוכרחה להשתנות. אז אני רוצה לצאת נגד הפונדמנטליזם הזה ולהגיד לא יכול להיות שאנחנו נקיים תרבות של נקמה ששואבת את כוחה מהסיפור של העליונות, נכון? אז עליונות נוצרית לבנה הולכת יד ביד עם הסיפור של העליונות היהודית, שמעתם על זה היום מספיק, אני לא צריכה לחזור על דברים שכבר נאמרו, הסיפור של העליונות היהודית, בואו נתעלם, הם כמובן מתעלמים מהעובדה שיש פה איזושהי בעיה תיאולוגית, שבעצם אותם יהודים שעכשיו האוונגליסטים עוזרים להם, הם אמורים בסופו של דבר למלא תפקיד מאוד חשוב בביאתו השנייה של ישו, כלומר הם בעצם, יש פה איזשהו אלמנט אנטי יהודי בסיסי בתוך התמיכה הזאת, מתעלמים מזה, לא צריך, הרי זה נורא עוזר לנו והם... כן, ובדיוק, ואנחנו, יש פה גם כן איזה משהו שהוא בעיניי הוא מאוד עצוב, אנחנו היהודים, אתם יודעים שאנחנו, סליחה על הביטוי, ממזרים רציניים מאוד, זאת אומרת אנחנו נוציא מהם את התמיכה הפוליטית שצריך, אנחנו נוציא מהם את הכסף שצריך, אבל אנחנו בסוף עוד נסדר אותם. אתם יודעים שאנחנו הרי יותר חכמים מהם וכולי. אז זה דבר איום ונורא בעיניי, כל ההתנהלות הזאת. אני חושבת שהמחויבות שלנו לצדק היא גם מחויבות לניהול מדיניות שהיא צודקת. לא רק לצדק בין אדם לחברו, הרבה מאוד יהודים שהם פשיסטים, גזענים, אתנוצנטרים, פטריארכלים, אנטי להטבקים וכולי, מקיימים חברות של חסד וצדק, אתם לא תאמינו בינם לבין עצמם מה שהולך. את צריכה מוצץ, הגעת להורים שלך ושכחת את החיתולים, פתאום את צריכה איזשהו כדור נגד אני לא יודעת מה, אל תשאלו איזו עזרה מדהימה יש.
כל היום אצלי בית הכנסת מפיצים, תגידו תהילים על אלה ותיתנו כסף להוא ההוא, לא תאמינו איזה חברת חסד וחברת צדק. אני מאוד מצטערת, אבל היהדות מדברת על חסד וצדק לא רק במובן של המעגל הקרוב שלי, כמה שאני טובה לאנשים שהם כמוני בקהילה מאוד הומוגנית, שאנחנו לא נכניס חלילה מישהו שהוא אחר, אלא כמובן את הפלסטיני אנחנו ננצל, אתם יודעים, הוא יבנה בשבילנו וזה, אבל לא, אנחנו מחויבים למושגים של צדק. הנביא משתמש באיזשהו מקום בביטוי אור גויים לאברהם אבינו, כן, מה שנאמר שם, הפסוק שהאוונגליסטים אוהבים לצטט מבראשית י"ב, נכון, ונברחו בך כל משפחות האדמה, זה לא איזשהו אסכטולוגיה. השאלה היא אם היום אני חיה באופן שאני יכולה לקיים חברת צדק שבה משתתפים כל בני האדם באשר הם. בעיניי זה קריטי להבין ככה את התורה, להבין ככה את האתגר של להיות יהודי. עכשיו זה עובר הלאה לנושאים הנוספים, זה לא נשאר הרי בשאלה של הפוליטית של שטחים כן או לא, זה עובר הלאה לנושאים נוספים שאתם מניתם אותם פה היום, כן, הנושא האחרון של הנשק, 5 דקות, והזכירו פה גם את הנושא של זכויות נשים, אז הנה אני רוצה לתת לכם דוגמאות מהעניין של זכויות נשים. ההשתלטות של השיח האוונגליסטי, הפונדמנטליסטי, על כל הדיון בסוגיית ההפלה, אין לו דבר וחצי דבר עם ההלכה היהודית. פשוט לא, אין. זה נכון שהקבוצות המקבילות של יהודים פה, שחוברים לאוונגליסטים, הם כמובן במסגרת השיח הפטריארכלי שלהם, והרצון לשמר את מה שנקרא, דיברו פה על העמותה הזאת, כן, משפחה, המשפחה שהיא, אתם יודעים, היא מאוד סיסג'נדרית וכולי, אז ברור אבל במובן ההלכתי, שאני חוזרת אחורה, היהדות, לא שתבינו, הסיסמה של זכות האישה על גופה זה לא משהו שאפשר למצוא אותו בתוך הטקסטים היהודיים, אבל כן אפשר למצוא את העניין, כי לא מדובר פה על משהו שהוא אינדיבידואליסטי לחלוטין, אלא בכל זאת מדובר פה על השאלה של יצירת חיים כן או לא, אבל כן מדובר על מצב שבו השיקולים, הם מוכרחים להיות שיקולים שמביאים בחשבון צדק לכל בני אדם, והצדק כלפי אותה אישה או נערה, שמעתי היום בזעזוע על ילדות בגיל 11 ומי יודע זוועות כאלה, הצדק כלפי הנשים הללו הוא ברור שהוא משמעותי ביותר, וחייבים לעבוד על פיו ולא על סמך אותם חיים שעדיין בכלל לא קיימים בעולם. התינוק הזה עוד לא נולד בכלל, אז הוא לא מוגדר בכלל כאדם, אלא שאנחנו מדברים על איך לקיים חברה של צדק, אנחנו צריכים להביא את זה בחשבון, ולכן כל הסיפור של הזכות והחובה של מערכת הבריאות הציבורית, כן? לאפשר הפלות, הוא מתקיים ביהדות במקום אחר לגמרי. זה מתקשר כמובן גם לנושא של המאבק של האוונגליסטים נגד מדינת הרווחה, כי הרי האתוס שלהם אומר שעבדת קשה זה מגיע לך, מה פתאום שאתה תשלם עכשיו לטובת אותן קבוצות פרזיטיות של החברה, למשל העניים, או חלילה מבקשי מקלט, מהגרי עבודה, מה פתאום שאתה משהו תיתן להם? אז הדבר הזה הוא מאוד בעייתי. אני מדברת על תורה שבה המחויבות של הקולקטיב למערכת צדק שמקיפה את כולם ושמחייבת ערבות הדדית ואחריות לכל האנשים האלה היא קריטית. לגבי הזכויות של הלהטב"קים, אז אני יכולה להעיד, כיוון שאני חברה בקבוצות של רבנים ופעילים להטב"קים בעניין הזה, עוד פעם, אפשר לחפור, כשחופרים בהלכה אפשר למצוא כל מיני אפשרויות להילחם נגד העניין הזה, האפשרות לדבר על זה שהיהדות בכלל לא מדברת על זהויות, היא מדברת על מעשים מסוימים שהם אסורים, וגם המעשים האלה יכול להיות שהם היו אסורים רק במסגרת של עבודת אלילים, של הקדשים והקדשות שהיו בכל מיני מקדשים של עבודה זרה, יכול להיות שזה משהו אחר, ואתם מדברים על החשיבות של משפחה, על חשיבות של לא טוב האדם לבדו, איך אתם יכולים לדון בני אדם לחיי בדידות, לחיי ערירות, לחיי נידוי, לחיי עצב,
איום ונורא, לסבל חברתי שלא יתואר, לשלילת הזכויות האזרחיות שלהם? על מה אתם מדברים בכלל? איך אפשר? איך אפשר? גם אם באופן אישי אתה חושב שהפסוקים הספציפיים שמופיעים בתורה, בכל זאת הם צריכים להגיד משהו, לא יכול להיות שהם יגידו לך שאתה צריך עכשיו לגרום סבל בלתי יתואר לזולת. אתה חייב למצוא דרכים להכיל אותם בתוך הקהילה שלך וכן הלאה. ואפרופו המשפחה שלי, יש לי בן גיי, זה לא שם של, זה גם שם של משחה, אבל יש לי בן גיי, צבי לנצמן, ההוא שעשה את הסרט על טיפולי המרה, אגב, את הסרט התיעודי, כן? אז ויש לי הבן ההוא שאמרתי לכם, מנועם במצפה רמון, חברים טובים, זה לזכותי יאמר, כל המשפחה, לא מדברים פוליטיקה, אבל כל המשפחה מבחינה משפחתית חבל על הזמן, לא מדברים פוליטיקה. עכשיו אני כן רוצה לדבר פוליטיקה, הנה פה, אנחנו פה מדברים פוליטיקה. אז הדברים האלה בעיניי, אם אנחנו חפצי חיים, אנחנו חייבים להשתמש, לגייס גם דתיים, אוקיי? אני לא אומרת שפתאום כל החילוניים צריכים להיות דתיים, אבל זה לא יעלה על הדעת. אדם חי לפי השקפתו, אלא אנחנו זקוקים גם לאנשים מאמינים ודתיים שיאבקו על דמותה של הדת שהולכת ביחד עם זכויות אוניברסליות של כל בני האדם.